אם רואים איזה מישהו הוריד מטוס, ססים, וואו, ראית? מישהו הוריד ספינה בכלל. מישהו ירה ופגע, וואו, איזה צלף. אתם ראיתם פעם אחד שיורה, נותן יריה, ופגע במישהו, והכדור עובר ויורד עוד אחד ועוד אחד, מיריה אחת הרג 100 איש, חלומות בלילה, כן, בסרטים של ג'יימס בונד. אין! אתם יודעים מה דוד המלך היה עושה? לא היה לו קלאץ' ולא היה לו עוזי ולא תפוזי. לא היה לו מג ולא היה לו תותח. אתם יודעים מה היה להם? קשתות, חרבות, כידונים. הגמרא אומרת, על דוד המלך כתוב בפסוק, המכה 400 חלל. הוא היה לוקח את הכידון, זורק אותו, הכידון היה נכנס בבן אדם, יוצא, נכנס בשני, יוצא, 400 אנשים הורג, תופר אותם. וואלה, עם מכונה אתה לא עושה את זה. תמציאו מכונה שאתה עשה, אני רוצה להיות גבר, שהוריד 400 אנשים עם פצצה. אני רוצה לראות אותו. ועדיין, היה דוד המלך בוכה על 600. למה אין לי 1,000? מה? למה אין לך 1,000? על מה אתה צריך 1,000? אומרת הגמרא, בגלל שכתוב בפסוק, אחי יניס 1,000, ושניים יניסו רבבה, אז למה רק 400? אמר לו הקדוש ברוך הוא על דבר בת שבע, הורדתי לך 600. דוד המלך רבותיי, לא עם כידונים, לא עם פצצות, לא עם פצצה חכמה, בלי לייזרים, בלי שפנפנים. הטיל שלו הוא מונחה. אם האויב בורח, הוא מסתובב ומגיע עיניו. איך זה? כשאתה בא עם הקדוש ברוך הוא, אתה שואל שאלות. כידון עובר, הוא מוריד 400. מישהו יכול להתייחס בשכל שלו למלחמות ישראל שהיו בזמן יהושע? הכל ניסים ונפלאות, אין היגיון ואין שכל. אנחנו לא תלויים, רבותיי, לא בנשק כזה ולא בנשק אחר.